שלום לכם, אנחנו במשדר מיוחד לרגל 60 שנה למבצע הקש בדלת של האגודה למלחמה בסרטן, הפועלת מזה קרוב ל-70 שנה למען שיפור הטיפול בחולי הסרטן בישראל מצד אחד, ומצד שני פועלת בתחום ההסברה, המניעה והגילוי המוקדם של מחלת הסרטן. קודם כל נציג את האורחים הראשונים שלנו בשידור הזה, משה בר חיים, מנכ"ל האגודה למלחמה בסרטן. שלום לך אדוני. לצדך אורית שפירה, מנהלת מחלקת שיקום ורווחה באגודה למלחמה בסרטן. שלום גם לך, גבירתי. ומהצד הזה, שיר בוטלצור, מנהלת מבצע הקש בדלת, עוד מעט נדבר עליו בהרחבה. וגם מירב דמרי, מנהלת מחלקת הסברה, מידע וקידום בריאות. עוד מעט נדון בהרחבה בשלל דברים, וגם תצטרף אלינו דרך הזום הפרופסור רונית סאצ'י פיינארו, שעוסקת בחקר הסרטן. אבל עוד קודם, בואו נפתח עם כמה מילים חמות מנשיא המדינה, ראובן רובי ריבלין. יקיריי ויקירותיי, מגפת הקורונה מעוררת חששות וחרדות, מטילה עלינו הגבלות וריחוק, וכופה על כולנו שינויים קיצוניים באורח החיים שלנו, וביכולת לתכנן קדימה, ובביטחון ובשלווה. אתם, בני המשפחות של המתמודדים עם הסרטן, חווים את הקשיים הללו בצורה חריפה עוד יותר. רבים מכם כבר כמה חודשים בסגר מרצון, חוששים, כן, בצדק, מההשלכות ההרסניות של נגיף קטלני על מערכת החיסונית שלכם, המתמודדת עם מחלת הסרטן לסוגיה. מזה 60 שנה, מקיימת האגודה למלחמה בסרטן את מבצע הקש בדלת. בזכות מסירותם ונחישותם של ילדי וילדות בתי הספר ונדיבות הלב של אזרחי ישראל, האגודה למלחמה בסרטן יכולה להפנות משאבים להסברה, מניעה, תמיכה בחולים ובני משפחותיהם ועידוד מחקרים שהם פורצי דרך. גם השנה, בצל המגפה והגבלותיה, התקיים מבצע הקש בדלת, אך הפעם באופן מקוון בלבד. יקיריי, שמרו על עצמכם מכל משמר. אני בטוח שהתקופה הנוראה הזו של התמודדות עם המחלה ועם המגפה תעבור, ואנחנו כולנו נהיה שוב יחד בחיים של שגרה. אני מאחל לכם ולנו בריאות איתנה בנפש ובגוף. היו ברוכים ובריאים יקירותיי ויקיריי. דברים מרגשים וחשובים של נשיא המדינה, הוא מאחל לשגרה, אבל משה, אנחנו בעצם מדברים על תקופה שהיא לגמרי בצל הקורונה. איך בעצם אתם באגודה מתמודדים עם הטיפול בחולים בחודשים האחרונים, כמובן בצל המגפה? ההחלטה שלנו הייתה מאוד ברורה. ישנם 300 אלף חולי סרטן במדינת ישראל, מצטרפים בכל שנה 30 אלף חולי סרטן, והיה ברור לנו שהאגודה ממשיכה לעבוד בצורה רגילה, כמו שאנחנו עד היום עבדנו 24/7, 365 יום. מבחינתנו, הקורונה תעבור, הסרטן לצערנו הוא כאן, ואנחנו צריכים להמשיך בכל הפעילויות שלנו. ואם צריכים להשתמש בדיגיטל, אז נעבור לדיגיטל. אם צריכים להימנע ממפגשים אחד על אחד, במפגשי תמיכה, אז אנחנו נימנע ונעבור לזום. אבל פעילות האגודה בכל התקופה ממשיכה, לא מרפה, לא מפסיקה. החולים צריכים אותנו לא פחות מתקופות רגילות, ההפך למעשה יותר. פתחנו אתר אינטרנט יהודי, פתחנו פורומים לשאלות יהודיות, והמשכנו את כל הפעולות הרגילות שלנו בתמיכה בחולי הסרטן ובבריאים, כאילו שלא הייתה קורונה. אז אנחנו ננסה לפרוט את זה כמובן לגורמים במהלך המשדר הזה, אבל אני רוצה באמת לדבר על מבצע הקש בדלת, מקור ההכנסה העיקרי של האגודה למלחמה בסרטן, ובמשך כל שנות האגודה, במשך כל שנות המבצע הזה, זה תמיד, תמיד זה יתקיים. מבצעים, צבאים, מלחמות. האם זה צפוי להשפיע עכשיו על הקש בדלת? לא, הקש בדלת למעשה, אנחנו מדברים על חינוך לבריאות. הרבה לפני נושא התרמה, קודם כל חינוך לבריאות. ומבחינתנו, כשאני התחלתי לבחון את הנושא, המחשבה הייתה שיש כאן דור שלם שאנחנו הולכים לפספס אותו מבחינת חינוך לבריאות. יש כאן 300 אלף ילדים שאנחנו בכל שנה מגיעים אליהם ומלמדים אותם את הזהירות מפני השמש, את הימנעות מנושא העישון, ולא חשבנו שאנחנו צריכים לוותר על זה השנה, לא חשבנו שאנחנו צריכים לשים את הדור הזה ולדלג לדור הבא,
ולכן כל הנושא של חינוך לבריאות עבר לזום, עבר למצגות דיגיטליות שאנחנו מעבירים לבתי הספר, וחלק מהנושא זה גם נושא של ערכי הנתינה ונושא של הקש בדלת. לכן גם הקש בדלת הפך להיות בעצם דיגיטלי לחלוטין. בעברת לינק שאנחנו מעבירים לתלמידים שמשתפים את ההורים, וההורים בעצם הם אלה שהם הגורם עכשיו, בעברת לינק שאנחנו נעביר לכל תושבי מדינת ישראל. טוב, אז תכף נדבר ביותר פירוט מה זה בעצם אומר, כדי שכולם יוכלו לתרום וגם להשתתף. כמו שכבר אמרנו, בתקופת הקורונה מבצע התרמה הפך למסובך יותר. בואו נצפה עכשיו במשי קליינשטיין, מסבירה בדיוק איך עושים את זה אונליין. שלום תלמידים יקרים, אני משי קליינשטיין. השנה אנחנו עוברים שנה מטורפת עם הקורונה. הלוואי שזה ייגמר כבר כמה שיותר מהר. כל שנה אתם התלמידים מסייעים במאבק במחלת הסרטן ויוצאים להתרמות בבתים במבצע קש בדלת של האגודה למלחמה בסרטן. גם אני עשיתי את זה כשהייתי תלמידה. השנה, בגלל הקורונה, האגודה זקוקה לעזרתכם אפילו יותר במבצע קש בדלת אונליין. אז בבקשה, שכל אחד מכם יעשה את המקסימום שהוא יכול. אני סומכת עליכם. דורות של תלמידים לקחו חלק בעבר במבצע הקש בדלת של האגודה למלחמה בסרטן. והשנה, זו ההזדמנות שלכם להיות חלק מהמסורת החשובה הזו. המבצע יתקיים השנה באופן דיגיטלי. זה מאפשר לנו לעזור לאגודה בצורה הרבה יותר פשוטה ואפילו בלי לצאת מהבית. כל בית ספר יקבע סכום יעד להתרמה. יקבל קישור מיוחד עם שם בית הספר, וכך כל התלמידים דרך הקישור יסייעו לבית הספר להגיע ליעד. אז איך עושים את זה? עוקבים אחר שלושה שלבים פשוטים. השנה לא נוכל להקיש בדלתות הבתים, אבל ברור שאנחנו לא ניתן לדבר כזה לעצור אותנו. כולנו נשב יחד עם אבא ואמא, עם האחים והאחיות הבוגרים שלנו, ונעשה רשימה. מי ברשימה? כל אנשי הקשר של בני המשפחה. חברים מהעבודה של אבא ואמא, חברים של האחות הגדולה, משפחה, שכנים, ידידים, ואפילו דודה אליזה שלא דיברתם איתה שנים. לפחות 20 אנשי קשר. השלב הראשון, הכנה. מתקשרים יחד עם ההורים אל אנשי הקשר שאספנו ומסבירים עד כמה חשוב מבצע קש בדלת, שמאפשר לאגודה להמשיך לסייע לחולים ועל כך שהנושא קרוב ללבכם, ואתם מאוד רוצים לעזור לילדים ומבוגרים חולי סרטן בישראל. השלב השני, פנייה. עכשיו, כל מה שנותר הוא לשלוח להם את הטקסט שקיבלתם בכל דרך שתבחרו. וואטסאפ, מייל, כמובן יחד עם הקישור של בית הספר שלכם. אבא ואמא יכולים לשלוח את הקישור לאנשי הקשר בשבילכם. ובשלב השלישי, חשוב לוודא שכל אנשי הקשר שלכם באמת יתייחסו לקישור. איך? שולחים אותו שוב. במהלך אותו שבוע שילחו שוב את הקישור לאנשי הקשר שלכם. לא צריך להתבייש. לפעמים אנשים לא רואים בפעם הראשונה וצריכים תזכורת ועידוד. תזכירו להם בשיחה או בהודעה נוספת כמה חשוב לכם שיתרימו למבצע הזה. אז אני שולחת אתכם למשימה, ושיהיה לכולנו המון בהצלחה. אני מקווה שכבר התחלתם להכין את אנשי הקשר והדודות שלא דיברתם איתם כל כך הרבה זמן, כי זאת מטרה חשובה, ולא לפחד גם לוודא ולהציק. שיר, כמנהלת המבצע הזה, שמענו עכשיו את משי מסבירה, אבל איך את הולכת לנהל את זה בפועל? בחודש מרץ, עם פרוץ הקורונה, הבנו שמשהו גדול וחברתי קורה. הבנו שאנחנו באגודה צריכים להיערך בצורה אחרת. הבנו שאנחנו צריכים לעבור לנושא של הדיגיטל. לצד זה, הנפקנו את פנקסי ההתרמה, מכיוון ש-60 שנים אנחנו רגילים שתלמידים מגיעים לבתים עם פנקסי ההתרמה. הבנו שהיום צריכים להגיע בדרך אחרת, בדרך הדיגיטלית, בהקש בדלת אונליין. וכמו שמשי הסבירה, יש לינק לכל בית ספר, כל בית ספר יקבל את הלינק הזה, הוא יעביר אותו לתלמידים, והתלמידים יעבירו את זה יחד עם ההורים, כי זה שיתוף פעולה עם ההורים ועם החברים, מפיצים את הלינק לכמה שיותר אנשים. בנוסף לבתי הספר, פנינו גם לוועדי עובדים. יש לנו מאות ועדי עובדים שהתגייסו. במקום להגיע לבתי האב בדרך הרגילה, אנחנו מגיעים לאנשים דרך מקומות העבודה שלהם. ומאות ועדים נרתמו לנושא, והם יפיצו את הלינק בקרב החברה שלהם. ויכול להיות שזה אפילו יעודד יותר אנשים לתרום באופן הזה, כי אנחנו יודעים שאנשים לפעמים מגיבים לא טוב כשדופקים להם בבית, אז ככה לא יהיו להם יותר מדי תירוצים. ועכשיו סיפור ההחלמה המרגש של נויה.
בדיוק התחלתי כיתה זין, עברתי לבית ספר חדש מהיסודי, ובערך חודשיים אחרי שהתחילה השנה, קשרו אליי מהדסה עין כרם, המחלקה האונקולוגית, הזמינו אותנו לשיחה. הרופא הסביר לי שיש לי גידול ביד ואני צריך לעבור טיפולים כימותרפיים וכנראה שגם ניתוח. ואז הדבר היחידי שתפס את העין זה היה האובדן של השיער. לא היה קל. ואז בכיתה ח' התחלתי את השנה כמו כולם, וקיבלתי השלמות חומר מסטודנטית של האגודה למלחמה בסרטן, שהייתה מגיעה אליי, וזה באמת ככה נתן גם כמו פוש כזה לחזור לשגרה, בלי להרגיש את הפער הגדול שנוצר. פתאום באים ואומרים לך, אנחנו יכולים לעזור, אנחנו יכולים לסייע. בערך שנה אחרי הטיפולים שלי יצאתי לנופש משפחות של האגודה למלחמה בסרטן. זה היה מה זה כיף, אתה מכיר עוד ילדים ועוד משפחות, ואתה מבין שאתה לא לבד, שיש עוד מישהו שעובר את זה כמוך, אבל אתה לא פוגש אותו בבית חולים. ואתה כאילו ניתן מחדש, כאילו הסוללה לא נגמרת עד הסוף. נותנים לך כזה עוד פוש ועוד דחיפה ועוד כוח, כאילו. יש מי שנותן לך את הגב ועומד שם. ובאמת החשיבות הזאת של מבצע קש בדלת, שלבוא ובאמת להראות עד כמה אנחנו רוצים לעזור לך, גם להתמודד. יכולים לראות אותי כדוגמה ובאמת להאחז ולהבין שיש לזה משמעות של אפילו חיים ומוות. זאת אומרת, זה משהו שמציל חיים לא פחות מדברים אחרים. ואני מאחלת באמת הצלחה גדולה לכולם. וכל הכבוד לכם, זה לא מובן מאליו. כן, והסיפור הזה של נויה מדגים שוב את החשיבות של ההתמודדות המנטלית, שהיא לא פחות קריטית בסיפור ההתמודדות עם מחלת הסרטן, לא פחות קריטית גם ההתמודדות הפיזית בבתי החולים, ועל זה בדיוק אני רוצה לשאול אותך, משה, באיזה תחומים בעצם פועלת האגודה בימינו? למעשה האגודה פועלת בכל תחומי הסרטן. אין תחום שאנחנו לא נמצאים בו. התחום הראשון הוא כמובן, אנחנו מנסים לחנך ככל הניתן, להסביר ככל הניתן, להימנע מהמחלה. איך להימנע? להימנע מחשיפת יתר לשמש, להימנע מאישון, לשמור על אורח חיים בריא. ומחקרים מראים שאם אתה שומר על הדברים הללו, אתה כבר מוריד את החשיפה שלך ב-50% לסיכון במחלה. וזה הדבר הראשון שאנחנו מנסים לעשות. הדבר השני שאנחנו עושים, והקמת מערכי האונקולוגיה בבתי החולים, ציוד אונקולוגי, אני יכול לספר לך שבעשר שנים האחרונות השקענו 180 מיליון שקל בכל רחבי הארץ, בכל המכונים הרפואיים, שזה באמת סכום מאוד גדול. האגודה למלחמה בסרטן היא גוף שלא נתמך על ידי מדינת ישראל. אנחנו לא מבקשים כספים ממדינת ישראל, אנחנו אך ורק ניזונים מתרומות הציבור. וזה היקף הפעולות שעשינו רק בתחום של בתי החולים. החלק השלישי הוא החלק השיקומי, החלק שמדבר על החולה עצמו. אם זה 2,500 משפחות בשנה שמקבלות מאיתנו תמיכה כלכלית, אם זה 450 ילדים בשנה שמקבלים איתנו שיעורי עזר וליווי, מחשבים, קייטנות. וכמובן, החלק הנוסף, האחרון, זה כל הנושא של מחקר. האגודה השקיעה כ-50 מיליון שקל בעשור האחרון בנושא מחקר. שתכף נדבר על זה בהרחבה גם. ממש תכף נדבר בהרחבה על המחקר. גם נצרף אלינו את הפרופסור סאצ'י פיינארו, שעוסקת בדיוק בנושא הזה. אני רוצה לשאול אותך, אבל אורית, אני מחזירה אותנו לתקופה שאנחנו נמצאים, בתקופת הקורונה. ונכון שהתקופה הזאת קשה לכולם, אבל יש אי ודאות כפולה, ככה קוראים לזה, לחולי הסרטן. גם המחלה עצמה וגם הקורונה. תספרי לנו על ההתמודדות הזאת. אם אנחנו מדברים על מאובחן או מאובחנת חדשים, תנסו לדמיין לעצמכם שהם עומדים בתחילתו של גשר, מה שאני קוראת מעל מים גואשים, של מחשבות וחרדות ופחדים ואי ודאות נוראית. ומהצד השני, בגדה השנייה של הנער, יש את התקווה. אבל זה כרגע נראה כמו שנות אור, שבכלל אי אפשר להבין איך זה יכול להתחבר. וכשאנחנו, אני מתכוונת באגודה אנשי המקצוע, תומכים ומלווים את החולים, אם זה בקבוצות התמיכה, ואם זה בשיחות הטלפון, ואם זה בהדרכות ההורים, ואם זה בליווי אישי צוות שמטפלים בחולים, אנחנו צריכים ליצור את הגשר הזה, לתת את ההכוון, לתת איך אני אגיד את זה, את המרחב הגדול יותר, כדי שהחולה יוכל לעבור את התקופה הזאת. ועל זה התלבשה קורונה, שהחזירה שנות אור הרבה פעמים את החולים אחורה.
כי החרדות עלו וצפו, העניין של הסגר, העניין של מערכת חיסונית ירודה. הפחד התמידי. הפחד התמידי שפתאום, אם קודם יכולתי להכניס אותו לאלו שהם רובריקות, עכשיו כבר פתאום אני מוצפת, איך אמרת? באי ודאות כפולה. וזה מצריך מאיתנו באמת לשבת וללוות את החולים. אנחנו יודעים שיש היום חולים, כל הזמן מדברים על זה שאנשים מפחדים להגיע לבתי חולים בגלל הקורונה. יש גם חולים בסרטן שמפחדים להגיע לקבל טיפולים בעת הזאת בגלל המגפה, בגלל הפחד שלהם? המכונים האונקולוגיים נערכו בדיוק לצורך העניין הזה, אם אפשר היה לתת באופן דיגיטלי את הטיפול, או להיות בקשר עם החולה באופן דיגיטלי, האונקולוגים עשו את זה. החולים והמשפחות פנו אלינו רבות. אני לא אחתה אם אני אומר שאנחנו ביום טיפלנו במאות של פניות אלינו שהדרכנו את המשפחות. נתנו להם אפשרות לדבר על התחושה הקשה הזאת, כי זה מה שאפשר לעשות כדי לעשות את הגשר הזה של חזרה לטיפולים כן. ולא לפחד. באיזה אמצעים אתם נוקטים כדי להבטיח את הבטיחות, את השלום של אותם חולי סרטן שמגיעים לקבל טיפול? יש הנחיות מאוד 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 ברורות ומופעלות גם במכונים האונקולוגיים וגם אצלנו. אם אנחנו מקיימים מפגש טיפולי, תמיכתי לחולים, זה נשמר ונמדד על פי ההנחיות, והאגודה נערכת לזה, אם צריך למשל לחלק את הקבוצה לשניים כדי שלא יהיה אובר משתתפים. כן. כל האמצעים וכל הדברים נעשים כדי לאפשר לחולים לא להיות שם לבד. וכאן נראה לי נכנס לתמונה מערך המידע, ואני רוצה שתספרי לי קצת מרב על הפעילויות של מערך המידע, שנועד אני מניחה לתווך את המידע הזה. כן. אז במערך המידע אנחנו מדברים על טלמידע, מרכז מידע וגם אתר האגודה, יש לנו אתר מאוד גדול, מקיף ומקצועי. בטלמידע יש לנו 25 מתנדבים שעונים לשאלות סביב השעון, פניות של חולים, בנושא מניעה, בנושא אבחון מוקדם. המתנדבים כמובן ברגע שיש שאלות שהן יותר מורכבות, אז השיחה עוברת הלאה לגורמי המקצוע בתוך האגודה, ואם צריך גם מחוץ לאגודה. יש לנו את מרכז המידע שמכיל מידעניות מקצועיות, שהן בעצם נותנות תמיכה לחולים בכל הנושא של מידע על המחלה שלהם. מי שזקוק למידע יותר רחב בנושא תופעות הלוואי, וגם כמובן מומחיות בחיפושי מידע במאגרים בינלאומיים, שזה חשוב להדגיש. המרכז המידע, כל הפעילויות שלנו הם ללא תשלום, ובעצם פעילות מהסוג הזה, אנחנו הצלחנו גם לראות סביב, בארץ שיש כל מיני אנשים שלוקחים כן. כסף על השירות הזה, ואצלנו הוא ניתן ללא עלות, ולכן מומלץ לפנות לאגודה למלחמה בסרטן, אנחנו נותנים את כל המענה. כן, וככה התחושה היא שתמיד יש עם מי לדבר. מעבר לזה, יש לנו את אתר האגודה, באתר האגודה יש לנו פורום מקצועיים, שמנוהלים על ידי מיטב המומחים, וחולה יכול להיכנס, לגלוש, לשאול שאלה ולקבל מענה. וגם כמובן את מאגר המחקרים הקליניים שלנו, שנותן מידע רחב, חולה יכול להיכנס, לראות אם יש מחקר קליני שרלוונטי עבורו ופתוח לגיוס, וכמובן הוא צריך בתיאום עם הרופא לראות האם זה רלוונטי. אוקיי, אני רוצה לחזור אליך, משה, עוד מעט נדבר באמת על המחקר, אבל עוד קודם הזכרת את המחלקות האונקולוגיות. איך בעצם מתבטאת התמיכה שלכם במחלקות האונקולוגיות בבתי החולים? בעצם התמיכה היא קשר עצוב שיש לנו עם המערכת האונקולוגית בכל הארץ, ואנחנו ערים ושומעים את הצרכים שלהם, והם פונים אלינו. חשוב להבין שבעצם מדובר במערכת מאוד רחבה, מאוד גדולה, והראייה שלנו היא ראייה של כלל החולים, ולא ראייה נקודתית, ואנחנו עוזרים כלכלית, פשוט כלכלית בתחומים שהם צריכים. כמובן, יש גם נושאים של השתלמויות רופאים, יש הרבה מאוד פעמים שקיימים תחומים חדשים בעולם הרחב, והתחומים הללו, בשביל להביא אותם לארץ, אנחנו מממנים ועוזרים בהשתלמויות של הרופאים, על מנת שהם יחזרו לארץ ויתנו את השירות הזה בישראל.
וזאת הצורה. אז בוא נדבר באמת על המחקר, הזכרת השתלמויות רופאים, הזכרת מחקרים, מה הקריטריונים שלפיהם בוחרים, מי יקבל את המענקים, איזה מחקרים, איזה חוקרים? יש לנו ועדת מחקר שבעצם בנויה ממיטב המדענים בארץ. אנחנו יוצאים פעם בשנה בכל קורא, לכל המוסדות הרפואה, לכל המוסדות האוניברסיטאיים, מקבלים הרבה מאוד פניות. יש מערכת דירוג שמבצעת את הדירוג של המחקר, ולאחר שיש את הדירוג של המחקר, יש החלטה של הוועדה, זו ועדה שהיא בעצם ועדה חיצונית לאגודה, אין לנו התערבות בשיקולי הוועדה, הם כמובן מחפשים את המחקרים המבטיחים ביותר, הטובים ביותר, ועם אלה שיש להם סיכוי, ו... אנחנו רואים את התוצאות עם השנים. ואיתנו כאמור, בזום, הפרופסור רונית סאצ'י פיינארו, שעוסקת בחקר הסרטן. שלום לך, פרופסור סאצ'י פיינארו. שלום. טוב, אז קודם כל זו שאלה גדולה ולכאורה טריוויאלית, אבל תמיד חשוב להזכיר, מה חשיבות חקר הסרטן? צריך לזכור שעיקר החשיבות של המחקר זה להבין שמה שאנחנו חוקרים היום, בעתיד זה, אלה יהיו התרופות שייצאו. גם אם זה אחוז מאוד מאוד קטן שיצליח, חייב להיות לזה בסיס שהוא שנים של עבודה במעבדות המחקר, אם זה באקדמיה או בתעשייה. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים היום כטיפולים שכולנו מקבלים כמשהו מוכן וקיים וטריוויאלי, זה מאחורי זה עומדים... עומדות שנים של מחקר מעבדתי של מסטרנטים, דוקטורנטים, פוסט-דוקטורנטים, והרבה פרופסורים שעברו תהליך מאוד מאוד ארוך עד שהם מצאו איזושהי מטרה שכנגדה פיתחו את התרופה שכיום מטפלים בחולים. אוקיי, אז בואי באמת נתמקד. תספרי לנו על מחקר שביצעת במימון האגודה וכיצד נעזרת באגודה. כן, אז קודם כל המחקר הראשון שהאגודה תמכה בו, זה היה המחקר הראשון שלי כשחזרתי לארץ מפוסט-דוקטורט בבוסטון, פתחתי מעבדה באוניברסיטת תל אביב, וחקרתי מה מייחד חולי גליובלסטומה, זהו גידול במוח שהוא בדרך כלל מאוד אלים, אבל יש אחוז מסוים של חולים שחיים איתו מספר שנים, הרבה יותר מאשר מרבית החולים, ורצינו להבין מה מיוחד בחולים האלה ששורדים יותר זמן לעומת אלה שחיים זמן קצר, פחות משנה. וזה מחקר שברור שהוא ייקח שנים, והאגודה מתחילת הדרך האמינה במחקר הזה והאמינה בי, ונתנה לי את הכלים עם מענק מיוחד למחקר מצטיין, זהו מענק מוגדל, שבהחלט עזר לי לאין ארוך להתחיל ולהקים את המעבדה שלי ולחקור את מה שאני חוקרת היום. טוב, אז לסיום, מה צופן לנו העתיד בתחום חקר הסרטן? יש מספר תחומים שהם פורצי דרך, כמובן האימונותרפיה, הפעלת מערכת החיסון של הגוף של כל אחד מאיתנו כנגד הגידול, זאת אומרת, זו מערכת שקיימת בגוף שלנו, רק היא לא עובדת כמו שצריך, כי הסרטן יודע לעבור תחת הרדאר של מערכת החיסון, ועובדים הרבה, בהרבה מעבדות בעולם בתחום הזה, גם קיבלו על זה פרס נובל לפני שנתיים. בהמשך יש המון עבודה על ננו-טכנולוגיה וטילים מכוונים, איך להגיע רק לגידול ולא לדברים בריאים, כך שמעלים את היעילות של התרופה ומורידים את הנזק, אם לא להעלים אותו לחלוטין, לדברים בריאים, אלה תופעות הלוואי. וכמובן כל התחום של המייקרוביום, שזה תחום של חיידקי המעי לדוגמה, חיידקים שקיימים אצל כל אחד מאיתנו, ואנחנו רואים שיש להם קשר ישיר ליכולת שלנו להתמודד עם גידולים סרטניים, ועם בכלל עם הרבה מחלות אחרות, ואיך לנתב את זה לכיוון הנכון, כך שהם יועילו לנו ולא יזיקו, כך שהם יאפשרו לנו או למנוע בכלל סרטן, או להגיב יותר טוב לתרופות מסוימות, להבדיל מאלה שלא מגיבים. מרתק, וזה רק על קצה המזלג כמובן, הפרופסור רונית סאצ'י פיינארו. תמשיכי להביא תוצאות, תודה רבה. תודה רבה לכם, טוב, ובהצלחה. אנחנו מתקרבים על סיום החלק הזה של המשדר. דיברנו הרבה על הפעילויות של האגודה, אבל יש איזושהי פעילות מיוחדת של האגודה, אם תוכל להביא לנו איזושהי דוגמה מעניינת שתבהיר את העניין. אני דווקא אביא שתי דוגמאות שבזמן הקורונה היו מאוד מיוחדות. הראשון זה הוספיס בית של האגודה למחקר הסרטן, הוספיס שאנחנו כבר שנים רבות מפעילים.
ההוספיס נותן שירותים לחולים שנמצאים בשלב מתקדם של המחלה, מגיעים לבתים של אנשים, גם רופאים, גם אחיות סיעוד אונקולוגיות, גם פסיכולוגים. בתקופה הזאת של קורונה, להפעיל מערכת כזאת, שאף אחד, כל אחד בעצם חושש מלהיכנס לבתים אחרים, והבתים, והמשפחות חוששות להכניס אנשים, אז הייתה פעילות אחת שאנחנו עשינו. כמובן, כולם היו נדרשים להתלבש בצורות של קורונה וכך הלאה. פעילות שנראה זה מעון קלור. מעון קלור פעיל אצלנו כבר כהרבה מאוד שנים. זה בעצם מקום שנותן לחולי הסרטן מקום שיית לילה, לחולי סרטן שנמצאים בפריפריה, ומקבלים טיפולים באזור המרכז. החולים אצלנו מקבלים השגחה רפואית, ובזמן הקורונה, שהכל היה סגור, ובתי המלון היו סגורים, והיה קשה מאוד להתארח, גם אצל משפחה קרובה או חברים, המקום עבד אצלנו כבשגרה. לא, בכלל לא הייתה שאלה אצלנו, היה ברור לנו שמי שמעלה צריך לקבל את השירות הזה, מי שחדרה צריך לקבל את השירות הזה, המקום הזה פעל בצורה רגילה. לא היה קל, ועדיין לא קל, לא לצוותים הרפואיים, ולא לכל מערכת התפעול, אבל אנחנו עמדנו כן, בזה. ומי שיודע, יודע כמה דוגמאות האלה חשובות, וכמה הן קריטיות ובאמת משנות חיים. בהחלט. תודה רבה לכם, אדוני, גבירותיי, בהצלחה כמובן במבצע הקש בדלת, ועוד מעט נמשיך לדבר על זה בהרחבה. ועכשיו למסר מחזק נוסף מראש העיר גבעתיים, רן קוניק. תושבות ותושבים יקרים, מה שלומכם? אני מקווה שכולכם בסדר, בריאים, שלמים וחזקים. מבצע הקש בדלת, כולנו מכירים אותו, תרומות למלחמה בסרטן, בחסות האגודה למלחמה בסרטן. השנה, בני הנוער שלנו הנהדרים לא יוכלו להסתובב ברחובות ולדפוק על הדלתות. השנה תרומות הן באמצעות הדיגיטל, דרך האינטרנט. אני מבקש מכם, זה לא פחות חשוב. כל שקל חשוב במאבק החשוב הזה. אנא, פיתחו את הלב, את הכיס ואת היד, תרמו ככל יכולתכם גם באמצעות האמצעים הדיגיטליים וברשתות השונות. תודה רבה. ועכשיו מצטרפת אלינו רונית דבי לב, מתנדבת יד להחלמה. שלום רונית, מה שלומך? שלום. ואיתנו גם, דרך הזום, מירי זיו, סגנית יושב ראש האגודה למלחמה בסרטן, וגם לנה קורץ אלמוג, מטפלת במיניות באגודה. שלום משתכן. שלום רב. עוד מעט נהיה איתכם ונשמע קצת על תחומי העיסוק שלכם, אבל את קודם, רונית, מה זה בעצם יד להחלמה למי שלא מכיר? יד להחלמה זה ארגון שתחת חסותה של האגודה למלחמה בסרטן, של נשים חולות שמתנדבות, לתת סיוע לנשים שהן חולות בעצמם. הרעיון הוא שנשים חולות, שמצליחות להכיל את המחלה וחושבות שיש להם איזשהו חוסן או מה לתרום לאישה חולה אחרת, פשוט נותנות את התמיכה, בעיקר הטלפונית, השיחתית, הגב, האוזן הקשבת. טוב, תכף אני נשאל אותך קצת על הפן האישי, כי הפן האישי פה הוא מאוד מאוד קריטי, אבל עוד קודם בואי נצפה ביחד, בואו נצפה בסרטון שייתן עוד קצת הסבר על הפעילות הזאת. יום אחד הודיעו לי שחליתי בסרטן השד. הרגשתי הכי לבד בעולם. הייתי בהיריון בחודש שמיני. פחד מוות. עד שפגשתי את רותי. שפגשתי את נועה. את יעלי. בחורה בגילי. שעברה בדיוק את מה שאני עברתי. וצעדה איתי יד ביד. עם המון תמיכה וגיבוי מקצועי עצום. שעזרו לי להתמודד עם סרטן השד. והיום? אני כאן בשבילך. אני כאן בשבילך. בשבילך. אל תתמודדי לבד. יד להחלמה של האגודה למלחמה בסרטן. 1-800-36-0707. נראה לי שאנחנו מבינים עד כמה זה קריטי, שיש מישהו שמבין מה את עוברת עכשיו. כמי שמשתתפת, כמתנדבת, תספרי לנו קצת על קבוצות התמיכה של, שבעצם של הארגון, של הפעילות הזאת, אלא יותר דיוק. אוקיי. הקבוצות תמיכה לא בהכרח קשורות ליד להחלמה. קבוצת התמיכה זה תמיכה שניתן לקבל באגודה למלחמה בסרטן באמצעות קבוצות שבעצם מונחות על ידי איש מקצוע. מדובר בקבוצה שנפגשת אחת לכמה זמן ומתאפשר לה שם לחלוק ולספר ולהקשיב ולהתחזק כשהמרחב הוא מרחב בטוח.
עכשיו, מדובר לא בעניינים מידעיים של תרופות וכו', אלא יותר בגב ותמיכה, נקרא לזה, לנפש. כי מתוך איזושהי תחושה שכמה שאתה עטוף וכמה שאתה נאהב וכמה שאתה נתמך בבית, כנראה שמי שיגע לך בנקודות הרגישות והמקום שבו יותר קל להיפתח זה באמת בקרב אנשים שחווים את החוויות הדומות לך. אני חושבת שיש גם בנוסף, אפשר, רצית לשאול? לא, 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 אני שומעת. אני זכיתי להיות בשתי קבוצות תמיכה, אחת שלפני שהפכתי, שהסרטן שלי הפך להיות גרורתי, והייתי בקבוצה אחת, וגם אחר כך התאפשר לי להיות בקבוצה של נשים שהסרטן שלהם גרורתי, ואני רוצה לומר, שיש איזשהו ניסיון לקחת את האוכלוסייה ולהתאים קבוצת תמיכה לפי הצורך או הקבוצה שבה אתה שייך. ניתנות גם, ניתן גם לבני זוג קבוצת תמיכה, להורים שיש להם אובדנים וכו'. כן. אז זה בעניין הזה. הזכרת סרטן גרורתי, ואני רוצה לשאול אותך באמת, מה ההבדל בהתמודדות של מישהי שהובחנה בשלבים מוקדמים יחסית? לבין מישהי שהסרטן הופך להיות גרורתי. ההבדל הוא מאוד מהותי בעיניי, גם בהתמודדות האישית, גם ביכולת של הרפואה להציע לנו פתרונות, וגם ביחס של החברה אלינו. אני יכולה לומר שחוויתי שלושה מדרגים של סרטן. אחד, זה היה לפני 10 שנים, בלוטת תריס עם קריטה, טיפול רדיואקטיבי, ראיתי בזה אפיזודה חולפת, התגברתי, ולמרות שפגעו לי במיתרי הקול ולחשתי 30 שנה, והיום מדבר איתך מיתר קול אחד, זה היה יכול לחלוף. כשגיליתי אחרי 5 שנים סרטן שד עם מעורבות לימפטית, היה שם מקום של טיפול, התארגנות, ואיזשהו רצון לחלוף את המשבר הזה, ולחזור לחיים נורמליים, עם עתיד. זה שנה קשה של טיפולים, עם כימותרפיה, ניתוח, הקרנות. אבל בסופו של דבר, יש גם התגייסות של המשפחה. יש בשורה, יש good ending ברוב המקרים, ואם הסטטיסטיקה שלי הייתה ש87% החלמה, אז לא הייתי שם. במצב הגרורתי, זה כבר סיפור אחר. במצב הגרורתי, הטיפול הוא להאריך לך את הדרך עד כמה שאפשר. והסכין הזאת של המוות, שאנחנו פוגשים אותו כבר מהשלב של הסרטן הזה או האחר, הוא יותר ממשי. הפרוגנוזה היא יותר קצרה. הטיפולים, האובדנים שאתה חש עם הזמן, הם לא ברי תיקון, אוקיי? אם אני פעם שיחקתי כדורסל, אמרתי את זה לריקוד, היום אני צריכה להמיר את זה להליכה, והעתיד שלי הוא קצת בעייתי גם ביכולות האלה. זה הפחד. והדבר הנוסף שאני, אני לא רוצה להכביר, אבל אם תרצי אני ארחיב, זה החברה. כי אין קרחת, אין דברים מוגדרים שאני צריכה, זה ongoing. החיים שלי הם כאלה. החיים שלי התהפכו, אני מוגדרת באובדן כושר עבודה, אני צריכה לייצר לי מציאות חדשה כל הזמן, נהלת דיאלוג ארוך עם המשמעות של איך לייצר חיים מעניינים, ואני מבלה, ואני יוצרת, ואני שטה, ואני עושה זה, ואני שוזרת פרחים והכל, ונראה שהכל בסדר, אבל ההזדקקות לחברים ולמכרים הם הרבה יותר משמעותיים, למרות שזה לא נראה ככה. והפרדוקס הזה הוא מביא איזשהו קושי. טוב, רונן, זה באמת היה סופר מעניין. ולצערנו, אלה גבולות הדיון שלנו, אבל אני מאמינה שמי שיקשיב לך ירצה לדבר איתך עוד במיוחד אם הוא נמצא במצב הזה. ובשלב הזה, נודה לך ותודה רבה. זאת תהיה זכות בשבילי ובאהבה גדולה. השראה לחלוטין. ועכשיו אנחנו רוצים כאמור לצרף אלינו את מירי זיו, סגנית יושב ראש האגודה למלחמה בסרטן. עוד מעט נדבר גם עם לנה. אז נתחיל איתך בעצם, מירי. אנחנו יודעים שסרטן השד אחראי לכשליש ממקרי הסרטן החדשים בכל שנה בכלל אנשים. מה בעצם ההמלצות על מנת לאבחן באופן מוקדם את המחלה? אז
זאת באמת המחלה השכיחה ביותר בישראל ובעולם המערבי בכלל. אז חשוב מאוד לאבחן את המחלה מוקדם, כי אבחון מוקדם מאפשר שיעורי ריפוי מאוד מאוד גבוהים. אנחנו היום מדברים על בערך 90% שיעורי ריפוי באופן כללי לנשים שאובחנו בחמש השנים האחרונות ביהודיות, ו-84% בערביות. ולכן כשהוכח שהממוגרפיה מפחיתה תמותה, אותה בדיקה, בדיקת רנטגן פשוטה ועם רמת קרינה מאוד נמוכה ובטוחה, אנחנו נערכנו ודחפנו בעצם, יזמנו את פרויקט הממוגרפיה במדינת ישראל, שהביא לכך שאנחנו נמצאים בשליש העליון במדינות ה-OECD בשיעורי האבחון המוקדם, בהיענות לממוגרפיה, ולכן גם בשיעורי הריפוי. כן. כל אלה גם מביאים לירידה בתמותה. כן, ובהקשר הזה, מירי, בואי באמת נצפה ביחד בין ניידת הממוגרפיה שהזכרת לניידת הממוגרפיה הארצית, שנוסעת בכל הארץ ומצילה חיים. הכל התחיל בצורך לצמצם את הפערים בין מרכז לפריפריה בהיענות לבדיקת הממוגרפיה שבכוחה להציל חיים. האגודה למלחמה בסרטן יזמה ורכשה ניידת ממוגרפיה אשר נוסעת מצפון ועד דרום ועושה את דרכה לעוד ועוד נשים בפריפריה אשר בלעדיה ספק אם היו מגיעות לבדיקה החיונית. כמעט 100% מנשים שמאובחנות בשלב ראשון של סרטן שעת מבריות. היא מגיעה לאותם מקומות שבהם ההיענות הייתה נמוכה יותר, ואז היא מגיעה לכפרים ערביים, למקומות של סטטוס סוציו-אקונומי יותר נמוך. לא לקחת אוטובוס ולסוע ביום מסוים ולהתקע בפקקים ורכבת התקלקלה פתאום. ממוגרפיה באה אליכן. מאילת עד למג'דל שמס, הניידת כל יום במקום אחר. מדינת ישראל כבר נמצאת בראש הטבלה העולמית בשיעורי ביצוע הממוגרפיה, וכתוצאה מכך היא בין המדינות המובילות בשיעורי הריפוי. צמצום פערים באוכלוסיות, הגעה לנשים שאולי ללא הנגישות הגדולה של הניידת אליהן לא היו נבדיקות, וזאת בדיקה שבכוחה להציל חיים. אז יצאנו לשטח לבדוק איך זה בדיוק עובד. כל התהליך, החל מקבלה אצל המזכירה עד סוף הבדיקה, זה בערך רבע שעה. אנחנו מבצעים 4 צילומים, 2 לכל שעת. זה קצת לוחץ, זה לא נורא, כל אישה יכולה לעבור את זה בקלות. בדיקת ממוגרפיה היא נכון להיום הבדיקה החשובה ביותר לגילוי מוקדם של סרטן השד. אבחון מוקדם של סרטן השד משפר את סיכויי ההחלמה ומעלה את שיעור הריפוי לכ-90% ויותר, ובכוחו להציל חיים. מאז תחילת פעילותה כבר הצליחה הניידת לצמצם באופן דרמטי את הפערים ולהציל חיים. בה נבדקת לבדיקה שגרתית, ופה אתם יכולים לראות, אנחנו רואים לאישה איזשהו מקום שהוא לא ברור. מסתבר שזה סרטן בשלב מאוד התחלתי, ולנו כעיקרון זה נותן את כל המוטיבציה ואת כל השמחה כאילו להמשיך לעבוד, כי אישה הזו היא עכשיו תהיה בידיים טובות, היא תעבור טיפול ותוך כמה חודשים תשכח מזה. הניידת מופעלת על ידי צוות מקצועי של רשת בתי החולים אסותא, המורכב מנשים בלבד, אשר אחראי לביצוע בדיקות האבחון והפיענוח. ההיענות באופן כללי לבדיקה הולכת וגדלה כל שנה, אנחנו רואים את זה גם במספרים. מ-13,000 בדיקות בשנה עלינו ל-16,000 בדיקות, ובשנה שעברה עברנו 19,000 בדיקות בשנה בניידת אחת, שזה מספר מדהים. הבדיקה מתבצעת ללא תשלום כחלק מסל הבריאות לנשים בגיל המתאים, למבוטחות כל קופות החולים. בזכות הניידת שיעורי ההיענות עלו, ויחד איתם שיעורי האבחון המוקדם. שיעורי האבחון המוקדם מובילים לשיעורי ריפוי גבוהים, וכל זה הוביל לירידה בתמותה של כ-25% בעשר השנים האחרונות. מסלול הניידת מתעדכן בהתאם לצורך ומלווה בתוכנית הסברה של האגודה למלחמה בסרטן. נשים בגיל המתאים מקבלות הזמנה הכוללת כבר תאריך ושעת בדיקה בהתאם למועד בו תפעל הניידת ביישובן.
הודות לאבחון המוקדם והשיפור הדרמטי בשיטות הטיפול, חולות רבות מחלימות מסרטן השד וחוזרות לשגרת חיים פעילה ובריאה. אנחנו מבקשים, תעזרו לנו לגלות את המחלה ואנחנו נוציא אתכם ממנה. אין ספק שהניידת הזאת מצילה חיים. למידע נוסף, ניתן לפנות לסניף קופת החולים שלך. חשוב מאוד. מירי, מה בעצם אישה יכולה לעשות כדי להפחית את הסיכון שלה לחלות בסרטן השד? שמחה ששאלת, כי זה נתון מאוד מאוד חשוב. ניתן להפחית את הסיכון על ידי אימוץ אורח חיים בריא, כלומר, להימנע מהשמנה ככל הניתן, לאכול בריא ככל שניתן. אנחנו מדברים על מאזן האנרגיה, לצרוך פחות, יותר ממה שאוכלים, כלומר, לשרוף יותר ממה שאוכלים, לעשות פעילות גופנית. פעילות גופנית, אם זאת הייתה תרופה וחברות תרופות היו משווקות אותה, אולי היו עושים עוד יותר. אנחנו יודעים שפעילות גופנית מפחיתה את הסיכון לחלות בסרטן השד. אגב, היא גם מפחיתה ומשפרת את איכות חיים ואת הסיכון של חזרת מחלה בקרב חולות. לכן יש לנו תוכנית מיוחדת, צעדים לאיכות חיים בתוך המכונים האונקולוגיים. כן. חשוב מאוד גם גורם מגן נוסף, זה הנקה. לא רק שזה טוב לתינוק, זה טוב מאוד לאימא, מפחית את הסיכון של לחלות. אלכוהול לא כל כך בריא, ונשים שהן בסיכון גבוה, בטח נשאיות, ויש לנו קונסורטיום שלם בפעילות שלמה ותרומה לעולם בכל הנושא של האבחון הגנטי, גם הן רצוי של, לא רק שתמעטנה, אם אפשר שתימנענה מאלכוהול. עישון זה אף פעם לא טוב, כמובן. אמנם זה לא קשר כל כך חזק כמו בסרטן הריאה, אבל בהחלט זה גורם נוסף. כך שאפשר, וכמובן להיבדק בגילאים המתאימים בסיכון הרגיל, ואם אישה היא בסיכון גבוה, יש סיפור משפחתי, כן. והיום בתוך צהל נשים ממוצא אשכנזי, רשאיות לבדוק אם הן נשאיות גנטיות, ואז אפשר להקטין את הסיכוי, את הסיכון. כלומר, להגדיל את הסיכוי להבריא למרות הסיכון. טוב, לקחת הכל בחשבון, ואני רוצה לדבר איתך קצת על פעילויות האגודה. איזה פעילויות הביאו להישגים בתחום הזה של סרטן השד? אז קודם כל, באמת היוזמה הזאת לפרויקט הממוגרפיה שבכל העולם לומדים איך אנחנו סגרנו פערים. ב-2011 נסגרו הפערים בהיענות בין יהודיות וערביות. כמו שהזכרתי, אנחנו יזמנו ואנחנו תומכים בקונסורציום הגנטיקה שבראשו עומדת פרופסור פרט להד וחברים 12 מרכזים בארץ, ושם כבר תרמנו לא רק לספרות המקומית אלא גם העולמית בידע החשוב הזה, גם בשירותים. יש לנו רשת של אחיות לתיאום הטיפול בסרטן השד, עובדות סוציאליות מיוחדות שהוכשרו לתת את התמיכה המתמדת. כן. עזרנו להקים מרכזי שד כוללניים, במרכזי שד כוללניים סיכויי הטיפוי טובים יותר, ולכן הצוות הרב מקצועי הוא חיוני וחשוב. וכמו ששמעת, המחקר, התמיכה שאנחנו תומכים בו, וכל רשת הפעילויות, כולל המתנדבות המדהימות שרונית היא דוגמה נהדרת להן, כן. וצריך לציין בהקשר של רונית, שאנחנו שמחים שבעזרת הגילוי המוקדם היום, בערך 3% מאובחנות בשלב מתקדם, בשלב גורתי. אבל גם לגבי השלב הגורתי, יש היום מענים הרבה יותר טובים ממה שהיו בעבר, ונשים באמת חיות חיים מלאים שנים רבות יותר, כן. אבל כמובן, אם אפשר, גילוי מוקדם עדיף. ללא ספק. מירי, תודה רבה לך על הדברים האלה. כאמור, זה לאו דווקא כגזרת גורל, וצריך להתייחס לזה ככה, לעשות כל מה שאפשר, להיבדק מוקדם, לאכול נכון, כדי ש... לפחות הסיכון יופחת. ועכשיו אנחנו עוברים אלייך, לנה, ואת נמצאת איתנו כבר, ואיתך אנחנו רוצים לדבר על משהו שכמעט לא מדברים עליו. איך באמת בעצם הסרטן משפיע על מיניות? מחלת הסרטן היא מחלה שהיא נחשבת אמנם היום כמחלה כרונית, אבל עדיין נתפסת כמחלה שמאיימת על החיים.
והיא בעצם משפיעה בצורה רב-ממדית על חוויה של האדם ועל זהותו. היא מטלטלת את הזהות של האדם ואת החוויה העצמית שלו. המיניות היא חלק מחוויה העצמית של האדם. לכן היא כמובן מושפעת גם ממחלת הסרטן. כן. ההשפעה של מחלת הסרטן היא רב-ממדית. היא בעצם משפיעה בשלושת הרבדים, ברובד הביולוגי, הפיזי, הגופני, כאשר הטיפולים הכימיים, הקרינתיים, ביולוגיים ואחרים משפיעים על תהליכים גופניים, עושים שיבוש במצב ההורמונלי של הנשים ושל הגברים, וכמובן משפיעים גם על התפקוד המיני וגם על הפוריות. היא גם משפיעה ברובד הנפשי, כאשר, כמו שגם רונית פה ציינה, לעתים מרגישים דיכאון, חרדה, פחד, והרבה פעמים אנשים מדברים על ירידה בחשק בכלל לקיים כל מיני דברים כמו לצאת, לבלות, לקיים חוגים, וגם בפרט בעצם חשק שמשפיע על חשק מיני, לקיים אינטראקציה זוגית. אפשר להבין את זה לחלוטין. לנה, מי בעצם אוכלוסיית היעד שאתם פונים אליה עכשיו בקריאה שיבואו לייעוץ? אוקיי. אז בהזדמנות הזאת אני רוצה להגיד שהשירות שהאגודה נותנת הוא שירות מאוד מיוחד וייחודי, לא רק בארץ, גם בעולם. והשירות ניתן גם לנשים וגם לגברים מגיל התבגרות עד סוף החיים. אני יכולה להגיד שלי יש אנשים שנמצאים בטיפול או בייעוץ, גם בני 18 וגם בני 89-90. אנשים שכן נמצאים בזוגיות, לא משנה גם אם זה נשואים או לא נשואים, אנשים שהם ללא זוגיות, רווקים, רווקות, אלמנים, וגם אנשים שמקיימים מערכת זוגית הטרוסקסואלית וגם הומוסקסואלית. זאת אומרת, זה כל אחד שמרגיש צורך לדבר על מיניות, שזה כמו שאמרת נכון, שזה נושא כמעט ולא מדובר ולא מטופל, כן. הוא יכול לקבל מענה באגודה למלחמה בסרטן. אז בקצרה, רק כדי לנסות להבין, מה בעצם כולל ייעוץ מיני באגודה? אז זה שיחה, זה בדרך כלל שיחה חד פעמית, לפעמים עד פעמיים, ויש פרויקטים שאנחנו עושים את זה מעבר לכמה פעמים, את הייעוץ. וכמו שאני ככה רוצה קצת לצטט משפט שאני תמיד מצטטת בהרצאות, שמין זה מה שאנחנו עושים ומיניות זה מה שאנחנו. ולכן הייעוץ לא מתייחס רק לתפקוד המיני, הוא מתייחס גם לדימוי גוף, לדימוי עצמי, לחוויה נשית וגברית, לזוגיות, ליחסים, פוריות, וזה באמת מגוון מאוד רחב של הנושאים שנכללים בתוך המילה הגדולה הזאת מיניות. כן. ובהחלט אני לא עובדת לבד, אני גם מפנה לאנשי מקצוע שאני מכירה, שאני סומכת עליהם, שאנחנו עובדים בעצם בשיתוף פעולה הרבה פעמים, וזה עושה את השירות עוד יותר ייחודי. אני רציתי לומר שאנחנו התמקדנו עד עכשיו כל הזמן בחולים, אבל יש לנו המון פעילויות גם למחלימים. גם למחלימים יש צרכים, גם בתחום המיניות וגם בתחומים אחרים. יש לנו סדנאות מיוחדות, מחלימים לחיים בריאים, לצעירים שחלו בנקודת זינוק בעייתים בחיים שלהם בחיים, ועוד ועוד. כלומר, זה ליווי מרגע האבחון ועד ההחלמה בהמשך, או חלילה לטיפול התומך שנדרש כאשר אין מענה. חשוב. ומקווה שבעזרת המשאבים שנקבל בעזרת הציבור, יהיו לנו מענים טובים יותר ויותר. אמן, מירי וגם לב. תודה לכולם שאתם מצטרפים אלינו. מירב, נתחיל איתך, כי את חוזרת אלינו, ואנחנו רוצים שתספרי לנו קצת על כמה אספקטים שאת עוסקת בהם, גם על המחקרים הקליניים, גם על המוקד למימוש זכויות, וגם על החינוך לבריאות שאת בעצם מקדמת.
אוקיי, אז מחקרים קליניים כבר דיברנו גם בפאנל הקודם, ואמרנו שזה מאגר שיש לנו אותו באתר האגודה. באתר האגודה יש לנו 13,000 דפי תוכן, למעלה מ-2 מיליון כניסות בשנה, והמאגר מהווה מקור מידע חשוב מאוד לחולים בכל מה שקשור למיצית את הטיפולים שלך, עשית את כל הקו ראשון, קו שני, הטיפולים לא מסייעים, יש לאן לפנות, יש תקווה. אפשר להיעזר במחקרים הקליניים, וכל הפירוט נמצא אצלנו באתר האגודה. הפירוט הוא מאוד מדויק, וזה מחקרים שפתוחים לגיוס. נכון להיום אפשר להתייעץ עם הרופא, ומה שרלוונטי כמובן. כן. לגבי המוקד למימוש זכאויות, המוקד הזה הוא מאוד יקר לליבי, ובעצם כאן זה שירות ארצי, הוא מאוד חשוב וחיוני לחולים, ומסייע להם בסבכי הבירוקרטיה במערכת הבריאות. ואיך אנחנו עושים את זה? חולה מתמודד עם המחלה שלו. בוא נעזור לך, אל תתמודד גם עם סבכי הבירוקרטיה והקשיים של מערכת הבריאות, ולפעמים הקשיים האלה כל כך מעיקים ומעיבים. לרוב, המערכת... יותר מהמעשן ומסכן את החיים שלכם. מוגש מטעם האגודה למלחמה בסרטן. לפרטים מול קבלת מידע, 1-800-599-995. טוב, זה אחד הדברים שאותי מעצבנים באופן אישי, יותר מהכל האישון. אחרי כל המאמצים והסרטונים וההסברה, שיעור המעשנים בישראל יורד? אז זה נורא תלוי ממתי מסתכלים. אם אנחנו הולכים אחורה בהיסטוריה, אז משנות ה-80 ועד היום, אז יש לנו ירידה בשיעורי האישון. מקרוב ל-40% ל-30%, ואז הגענו ל-20%, ועל זה אנחנו מדשדשים בשנים האחרונות, שם אנחנו, יש לנו איזה פלטו מסוים. ואנחנו חושבים ש-20% זה עדיין המון. יש לנו אמנם 80% מהאוכלוסייה שלא מעשנים, אבל 20% שמעשנים, והסכנה, כפי שממחיש הסרטון הזה, זה סכנה גם של עישון כפוי. כלומר, אנשים נמצאים בגני השעשועים, אנשים נמצאים בתחנות אוטובוס, אנשים נמצאים בכל מקום שאסור לעשן בו. אפילו בבתים, אפילו בבתים, בבתי קומות. אפילו במרפסות, נכון, נכון. במרפסות, אגב, זה לא כרגע על פי החוק, ועדיין הפגיעה היא משמעותית בתחלואה.
אף סרטן ריאות שנקשר בחשיפה לעישון כפוי. ולכן אנחנו, כמו שהתחילה האגודה בשנת 1983, עם החוק להגבלת העישון במקומות ציבוריים, שהפך אחר כך לחוק האיסור עישון במקומות ציבוריים, היינו המדינה הראשונה שחוקקה את החוק הזה, ומאז אנחנו ממשיכים בשיא המרץ בפעילות, שאנחנו מבינים שקבוצת היעד החשובה ביותר היא בני נוער. ולשם גם מכוונות חברות הטבק, כי הן מבינות ששם זה הקהל שימשיך איתם הלאה לשנים קדימה. אז בואי נדבר באמת על התשובה שלכם לאותן חברות טבק, ולא רק חברות טבק, כי אנחנו מדברים בעצם על מוצרי עישון שונים, שחלקם כבר נתפסים לא כל כך בעייתיים, כי יש להם יחסי ציבור טובים, נקרא לזה נכון, ככה. איך נכון. מתמודדים, איך משכנעים בני נוער שזה לא ככה? אז תראי, אנחנו גם ניזונים ממה שקורה בארצות הברית, ובארצות הברית באמת נכנסה סיגריה אלקטרונית בשנת 2015 בשיא המרץ, זה הביא שם למגפה של עישון של סיגריה אלקטרונית. בני נוער שוכנעו על ידי טעמים שונים ומשונים, צמר גפן מתוק, כל מיני דברים שבאמת מכוונים לבני נוער, שכנעו אותם שזה לא מסוכן, שאין בזה נזק, ובאמת יש שם מגפה שאחת החברות ששיווקה את זה נמצאת עכשיו תחת תביעות. בישראל אנחנו פועלים, חוקק חוק עדכון לחוק איסור פרסום של מוצרי עישון. לפי החוק הזה יש הגבלה על כמות הניקוטין שניתן למכור בהם סיגריות אלקטרוניות בישראל, ולא לא בכדי, כי כן. ניקוטין הוא החומר הממכר. עישון הכפוי, אתה צריך להתרחק לפחות 9 מטרים. לגמרי, לגמרי. ההבנה הזאת, חבל שלא תמיד אפשר לעשות את זה פרקטית ופיזית. אופתן, בוא נדבר קצת על מה שקורה בחברה הערבית. בזכות ניידת הממוגרפיה שדיברנו עליה קודם וראינו את הסרטון, אפשר היה לצמצם את הפערים בין מה שקורה במרכז הארץ לבין הפריפריה, לבין מה שקורה במגזרים שונים. איך מעלים את המודעות של נשות, אנשי החברה הערבית להגיע ולהיבדק יותר? קודם כל, אנחנו בעצם פעלנו בהתאמה תרבותית. לקחת את כל עניין של הסרטן ולקחת אותו לחברה הערבית ולדבר בשפה הערבית בכל הדברים שכן מדברים לתוך החברה הערבית. אנחנו, ועוד פעילות שעשינו אותה, אנחנו חרשנו את כל הארץ. מצפון עד דרום, בהרצאות הסברה, בלהגיע לכל שכונה ושכונה, גם על כוס קפה לשבת עם נשים ולדבר על סרטן שד ומה זה עוזר. את הפעילות שהביאה את הניידת, היא תמכה, כאשר איפה שהגיעה הניידת ליישוב עצמו, עשינו גם אנחנו באותו זמן פעילות בתוך היישוב, והבאנו את העלינו את המודעות, והזמנו את האנשים להגיע לניידת. כן. ואז בעצם היה תור מאוד ארוך גם על ניידות האלו, כשהן מגיעות ליישובים הערבים. וניסינו כמה שאפשר לקשר את כל החברה, את כל הארגונים שפועלים בשביל.